שלום, אני יורם מלצר, סופר ומתרגם, ובחרתי לקרוא לכם את הקהל דורש של יוסף חיים ברנר. אני חושב שזה עדיין אקטואלי. הקהל דורש. מודעות ארוכות וגדולות הודבקו בכל חוצות העיירה. אותיות מרובות גוונים, ישרות, מפותלות, שחורות, אדומות, צעקו כל אחד, דוסטויבסקי על הבמה, החטא ועונשו על הבמה, רסקולניקוב על הבמה. התלך, הוא שואל את מרעיו, שאלה היא החטא ועונשו. דבר פיקנטי, אה? שאלה היא החטא ועונשו. וסיפור המעשה, האמנם לא תדע, קראתי לפני רבות בשנים, גיבור הרומן הורג זקנה, אך, כן, כן, הורג. בשעה השביעית לפנות ערב כבר היה אצלה. לכי ונלכה אל התיאטרון, כרגע. כרגע? היא הייתה שרויה בצער, בחנות הספרים נתנו לה לא את התחלת הרומן, 40 משחקי בקוביה וחלה אחת, כי אם את חלקו השלישי, ולפיכך כשישבה בצהריים לקרוא, לא ידעה מי היא מטילדה, ועל מה היא האומללה שותה סף רעל. נו, היא קוני כרגע. כרגע? התפעלות זו? איככה, מה את מדברת? כלום יודעת את? מה מציגים היום? מה? שני יתומים? המחשפה? לא, החטא ועונשו. אך, דרוש ללכת. ומה יוצג שם? האמנם לא תדעי? הורגים זקנה אחת. הורגים? הכנת את תלבושתה לא ערכה אף חצי שעה. ואף על פי כן איחרו. הכרטיסים כמעט שפסו. הגלריה כבר הייתה מלאה עד אפס מקום. איש ניצב על כתף רעהו. נדחקו, התגוששו, גדפו, הזיעו. לבסוף מצאה היא מקום לשבת עליו. והוא ניצב צפוף על ידה. המסך הורם. היושבים הנדחקים עמדו. אך אנוכי איני רואה דבר, סכים בעדי. לעת עתה אין מה לראות, שיקורים בבית מרזח. והם יארגו? אך אילו שמעתי דבר למצער. לעת עתה אין מה לשמוע, התייצבי גם את. רואה את אותו הדלפון? היושב על השולחן? השותק והמטורף? זה לא מטורף, זה שיקור. נו, יהיה שיקור, אבל מדוע אין קולו נשמע? באמת, צריך לפקד עליו, כסף הלא לקחו, ישחקו כהוגן. הוי, אני שבה הביתה, בבקשה ממך, הימלכי, דמי הכרטיסים הרי לא יושבו, ומה מלאכותייך בבית? איי, נשוב ענה, ההבל, הלחץ, ואילו לכל הפחות, באמת צדק, שערוריה היא מצידם, דבר לא נשמע. אי, אלה אשר שם על הבמה, בקול יותר רם. הקהל דורש, הרימו את קולכם. מה שם? טהרה, טהרה, בקול יותר חזק, במטותה. הקהל דורש. תביעה זו אמנם לא נתמלאה. כל הלחשים המשונה של השיקור המטורף לא נשתנה. נחרת השברים הרועדת לא פסקה מהמשיך באוזני הדלפון היושב השותק. אפס מבין אתה, כלום מבין אתה, אדוני המכובד. כלום אפשר לך להבין טהרה זו, מה פירושה? התביעה לא נתמלאה. והקהל דורש יצא בכל זאת רק כבו 4 שעות שרוי זהה ויגיע כוח. נו, מה תאמרי לכל הקומדיה? בוודאי, החטא ועונשו. רואה את? מה אמרתי לך מקודם? הראית איך התנפל על הספסל? איך עבד בכל כליו? בוודאי, והקרדום והצעקה בשעה שהיכו על ראשה. ורק, מה, אינך שבעת רצון? לא, איך אפשר? בוודאי, רק שמקודם אמרתי, נו, בכל אופן, מה הפסדנו? מאות גדולות, 30 פרוטות, באיזה מקום לא תלכנה לאיבוד 30 פרוטות?